הילד הזה יודע את כל השמות בתמונות של כל הצדיקים. לא ראיתי דבר כזה בחיים. מה, אין לך מושג מאיפה הוא יודע? פה? אנחנו לא יודעים מה הוא רוצה, הוא כל היום אומר לי, אני הבבא סאלי. אתה תגיד לי, תגיד לי מי זה. זה רבא ברבי, ברבי יעקב. נכון, ומי זה? הבן ישחי ב... נכון. איך קוראים לבן ישחי? הבן ישחי. בבא בבבית. וזה... בגלל הרבה מובדיה, זה הבא בשם. נכון. הוא לא יודעים איפה זה, אין לנו מושג. עכשיו הולכים, לוקחים את זה לאוטו, בוא נשלם, בוא נשלם. אמן. אמן. יש הרבה ילדים שמכירים צדיקים ומכירים את השמות שלהם, אבל הילד הזה, מה שמיוחד בו, זה שהוא לא גדל על זה, הוא לא מגיע מבית שומר תורה ומצוות, הוא מבקש לקנות ציציות לעצמו. אפילו אמא שלו סיפרה שבאמצע הלילה הוא קם והלך לבית הכנסת. יכול להיות שמשתתרת בפנים נשמה של צדיק. ישר הלכתי אליו, ביקשתי ממנו קודם כל שיברך אותי. כי אין לי מושג מי מברך אותי.